המשקיענים. אבנר סטפאק ועומר רבינוביץ' בשיחה חופשית על התחומים החמים ביותר בעולם ההשקעות. שלום לכולם, ואנחנו פותחים שידור שבפעם הראשונה אנחנו נציין את התשואות מתחילת השנה. התרגלנו שנה שעברה שישראל היא השוק הטוב ביותר בעולם ב5 שנים מתחילת השנה. במטבע המקומי, שלוקחים את זה בדולרי זה הרבה יותר, ותחילת השנה הגיעה, וישראל היא שוב השוק הטוב ביותר בעולם. תל אביב 90 כבר 5.5%, אבל זה לפני היום שהוא עוד רגע. יותר עלה, ותל אביב 35 עלה, אנחנו כבר מדברים על תשואות של בין 5 וואו, סיכום 4 ימי ל-8 מסחר, אחוז, אתה 4 ימי רציני? מסחר, כמעט רגע, תשואה איזה 4 יום, שנתית. רגע, עצרו. קודם כל, יום ראשון לא היה בורסה, אני מזכיר לכם, נכון, לראשונה שני ימי, בהיסטוריה, אין יותר בורסה בתל אביב בימי ראשון, עברנו לימי שישי, הבורסה תיסגר ביום שישי ב-1:50 בצהריים. אני לא חושב, אגב, שזה יעשה איזה תועלת, גם לא נזק גדול, כן? אבל גם לא תועלת לבורסה, אבל בוא נראה, אולי אני טועה. אז בוא נספור, היה לנו בעצם יומיים. אז ביומיים הראשונים של 26, שני ושלישי, רגע, אנחנו לא, מקום לא, ראשון בעולם. היה לך גם את היום חמישי. יום חמישי זה כבר היה הראשון לראשון, ראשון, תזכיר כן, לי. יום רביעי. וואו, איזה סיכום. בסביבות, עומר, 3 ימים. לא, לא, אני אגיד לך למה זה חשוב, כי אתמול, מאוד חשוב. היום עלה 2.5%, אתמול עלה 3 כן. אחוזים, זאת אומרת, רגע, זה רק 5.5, לא, אבל גם היה את יום חמישי שעלה מאוד חזק, אז אנחנו בכמעט 7% ב3 ימים, פתיחת השנה, אני לא יודע אם הייתה פעם כזו פתיחת שנה, וזה מגיע על רקע הרבה מאוד אנשים סקפטיים, כי שנה שעברה הייתה בורסה מאוד חזקה, אה, ו... והייתה הורדת ריבית שהיא הייתה מפתיעה, כלומר, זה לא מה שאומרים נגיד שמרן, אבל לקראת הריבית, פתאום השקל התחיל באיזה מסע של התחזקות לכיוון ה3.15, וכבר נראה לי שלנגיד לא הייתה ברירה, וגם אין כל כך תירוצים להוריד, המלחמה בעזה כן. נרגעה, כאילו, לא, אבל בכל זאת, זה היה מפתיע, ואני רוצה להגיד על זה עוד דבר. אני חושב שהסיבה המרכזית להורדה הייתה באמת ההיחלשות של הדולר המהירה. לא שזה מאוד עזר לזה, אבל הוא מנסה לבלום, נקרא לזה, כי הדולר נמוך פוגע כמובן בכלכלה, הוא פוגע בייצוא, בהייטק, כל מי שבעצם מקבל דולרים מחול, וחלק מהם גם ההוצאות שלהם בשקלים, אז זה בכלל לא נעים. וזה בעיניי הסיבה המרכזית. יש שמועות, אני לא יודע אם הן נכונות, שיש גם לחץ גדול של ראשי הבנקים על בנק ישראל, בגלל המשבר המתהווה כרגע בשוק הנדל"ן, והפחד שלהם שתהיה שם איזושהי הידרדרות, לא סתם ירידה קלה במחירים וירידה יחסית חדה יותר בכמות העסקאות, אלא ממש סוג של קיפאון שיוביל לאיזשהו נפילה כן, יותר אומרים, רצינית. יאללה, תשחרר כבר, כאילו. אין לי אימות לשמועות האלה, אבל זה גם לא בלתי סביר, למרות שאני חייב להעיר פה משהו. הרבה שנים אנשים כעסו על בנק ישראל, שאמרו, תראה, אתה ניפחת את בועת הנדל"ן, כי החזקת ריבית נמוכה. אז אתם צריכים להבין ששוק הנדל"ן הוא שיקול משני, מאוד לא מהותי, ולא אחד מהטופ 3, למעט באירועי קיצון, בסיבות שבנק ישראל להוריד או לעלות ריבית. יש עוד מיליון דברים אחרים, כולל מה שקורה בעולם, והורדות ריבית בארצות הברית, דיברנו על זה במשדר של השקעות למתחילים רק לפני רבע שעה. אז יש פה עוד שיקולים, אני חושב שגם יש לא עוד רק רגע, זה. כבר נראה שהריבית בארצות הברית, לפחות הנגיד אמור להתחלף באמצע השנה, והנגיד הנוכחי, הבא של ארצות הברית, הוא צפוי להיות כזה שמוריד ריביות יותר אגרסיבי, כאילו פחות שמרן, ואז הפער גם במדינת ישראל עוד יותר יגדל. גם ככה הריבית בישראל היא יותר גבוהה מהריבית בארצות... לא, למה? היא אותה ריבית. למה יותר? היא לא יותר גבוהה. לא, אנחנו כפול מאירופה כמעט, לא כפול, אבל משמעותית מעל. אנחנו כמו ארצות הברית, אבל אני חושב שאין ספק שהוא צריך גם לשמור על פער סביר, הוא לא יכול שיפתח יותר מדי פער בין הריבית פה לשם, דיברנו על זה שוב במשדר הקודם, לא רוצה לחזור, אבל אם אני... הריבית בישראל הייתה 4.25, ירדה ל-4, ארצות הברית 3.75 עד 3.5, איזה כזה רצועה כזאת, אז כזה 3.75, היה קצת פער, עכשיו זה רק 0.25, אבל כאילו הרעיון הוא שהוא לא יוכל להרשות לעצמו שיפתח פער עוד יותר גדול בריביות, כי אז השקל עוד יותר מתחזק. אז זה ככה
הרקע, עכשיו תכם, האם השוק מתמחר, כאילו כבר תמחר את הורדת הריבית או לא, תכם את הזווית שלי, אבל קטעתי אותך, אבנר, אז תמשיך. אבנר? אבנר, לא שומעים אותך. אז בגדול, אני תכף רגע איך אני רואה את זה. אבנר, רק תעשה סימן שאתה שומע, תרשום משהו בצ'אט. התנתק לך הכבל כנראה. אז ככה, כותב פה אגב עדי, גוברמן, שטועה את הבורסה במסחר ביום שישי, תהיה בכך שיתאפשר לכלול אותה במדדים בינלאומיים, מה שיביא בהכרח גידול מפעילות פסיבית, ובזה כמובן הוא צודק. אז מה בעצם התופעה שיש לנו פה מתחילת השנה בישראל? סיפור הנשק זה סיפור שהוא היה מאוד חזק, אל תשכחו, כשיועץ השקעות בא להמליץ ללקוחות כאילו לקנות משהו, צריך איזשהו סיפור, והשילוב של גם ככה סיפור שהוא קיים, פלוס סיפור ונצואלה, שעוד יותר נותן את התחושה של זה מרוץ חימוש, אז הרבה כסף, ככה מהדברים שאני ביררתי בשוק, זרם לתעודות סל ביטחוניות. עכשיו, בתוך התעודות סל ביטחוניות יש לנו את אלביט, אני מסביר רגע את הגורמים לעלייה, ואז ננסה לנתח את המצב, האם זה באובר או באנדר. הרבה מזה זה אלביט, אבל אלביט היא חברה ענקית, אז מאוד קשה, קצת כסף בתעודה לא אמור להשפיע עליה יותר מדי, אבל על נקסט ויז'ן היא כבר חברה יותר קטנה מאלביט, למרות שגם היא לא בדיוק כבר חברה קטנה, אפילו במונחי בינלאומיים היא כבר לא חברה כזו קטנטנה, אריט היא כבר חברה יותר קטנה, ואז אוסף של חברות קטנות. אז נקודה אחת שהביטחוני, על כל רקע המתחים, זה הצית איזשהו רדי. חברות הביטוח, הריבית לא עד כדי כך משפיעה עליהם, אבל העליות הכל כך חזקות בשווקים, היא כמובן עושה טוב לחברות הביטוח. אני רוצה להזכיר, חברות הביטוח הן כמו בתי השקעות, גם מנהלות נכסים, אבל גם יש להם את אותה קרן יהודה מפורסמת. אני מזכיר, קרן יהודה מפורסמת, זו אותה קרן שמשתתפת ברווחים, בעצם זה 0.6 דמי ניהול, 15% מהרווח מעל האינפלציה, וזה הרבה כסף. כלומר, הם הולכים להציג תשואות על ההון, ויש שם את רווחי הנוסטרו שלהם. כלומר, חברות ביטוח מנהלות כסף שלכם, כמו שאתם מנהלים תיקי השקעות, והשוק עולה, אז מרוויחות כסף. אז נכון, לא רוב השוק הוא מניות בארץ, אבל כן גם בחברות הביטוח, ככל שמה שנקרא הסולבנסי, שיש שם עודפי הון, מותר להם להשקיע חלק גדול יותר בנכסי סיכון. ואז כשהשוק עולה, שחלק גדול יותר מושקע במניות, אז התשואה על ההון כנראה תיראה מאוד טוב, וחברות הביטוח הם גם איזשהו מרכיב. לבנקים זה תפקרה, ופה קרה משהו מוזר קצת. ביום הראשון הבנקים ירדו, כי זה רע להם, כי מה זה שקל חזק? זה אומר אינפלציה נמוכה, ומה זה הורדת ריבית? אומר פחות ריבית על ההלוואות. עכשיו בישראל, זה לא שכולם הרוב לקחו ריבית גבוהה, וזה יתבטא בהמשך וכו', כמו במשכנתה. המון מהריביות במשק, גם של הסקטור העסקי, וגם של המשכנתאות, זה בריבית פריים. זה אומר, הורידו ריבית, בום. הבנק ישר מרוויח פחות, ולכן הבנקים קודם כל התחילו בירידה, ביום שהבנקים סיימו באיזה -2 אתמול, כשהשוק עלה כמעט בהמון, היום הבנקים חזרו לעלות, כאילו שזה כבר התעלמות מההשפעה, שדווקא סימנים קצת פחות טובים, כי אתה אומר, רגע, ריבית יורדת זה רע לבנקים, אז ירדו יום אחד וחזרו לעלות, זה כביכול סימן מוזר, לא שומעים אותך עדיין אבנר, אני לפחות לא. אחרי זה נדבר על סקטור הנדל"ן. סקטור הנדל"ן זה הכי משפיע עליו, הוא באמת קפץ. מה יהיה? שומעים אותך. הסקטור הנדל"ן... רגע, שנייה. אם כבר חזרתי לחיים, טוב המחילה זה לא על המיקרופון יותר, אני במחשב. אז ברשותך רק כמה הערות. קודם כל תודה לטובה על ההפקה באולפן, וכמובן מזכירים את שיר פלדמן שעושה לנו תמלול לחרשים, לקויי שמיעה וכל מי שמעוניין לצפות. באותה הזדמנות אולי נזכיר כרגיל, כבר נכנסנו
ברגים, אז את הערת האזהרה השבועית, שכל מה שאנחנו עושים היום הוא לא ייעוץ השקעות ולא תחליף לייעוץ השקעות שמותאם לנכסים לצרכים שלכם מייעוץ השקעות מוסמך, ואם אנחנו מזכירים פה כל מיני רציפיות, צאו מנקודת הנחה שיש שם בקופות הגמל הפנסיה השתלמות קרנות הנאמנות ותוצאה ותיקי השקעות של מיטב, או בקרנות הנאמנות ותיקי השקעות של בסוף 360, אנחנו מחזיקים עליונות האלה, וכן יש לנו אינטרס שאנחנו בכלל מזכירים אותם, וכמובן שלא המלצה לביצוע פעולות כלשהם בחסרונות הפנסיוניות שלכם, ולא תחליף לייעוץ פנסיוני. בדיוק. אגב, רק אפרופו הזכרת את המילה קרנות נאמנות, אז אני רואה, ברור שבאינבסטור מגייסים, האינבסטור היא לא מיטב. אז אצלנו זה... לעומת מיטב, מה שרואה בגיוסים בקרנות נאמנות זה, נקרא לזה זרזיף, אבל בכל זאת שלוקחים את כל הזרזיף הזה ביחד, של כל הגופים ביחד, כשקרן נאמנות מגייסת כסף, היא צריכה להשקיע אותו. ובניגוד לגמל שיכול ככה, בן אדם משקיע בקרן נאמנות מנייתית, נקודת המוצא שהוא רוצה שישקיעו לו במניות, כמו משקיע בקרן נאמנות גמישה, לא משנה, זה התחרות היא במניות, נקודת המצב שהבן אדם לא רוצה שישקיעו לו בפיקדון. אז, אגב, נקודת נכונה ומוצדקת. אז כשזורם כסף, זה גם כמובן מתדק את השוק. אבל רק אני אסיים רגע את הסקטורים, אז הביטחוני, יש איזה סיפור ביטחוני שהמון תעודות אני רואה מגייסות, גם גופים מוסדיים כמו מיטב ו-IBI וכו', הנפיקו תעודות בעצם על הסקטור הביטחוני, למי שלא רוצה, אז שם נכנס הרבה כסף, נדל"ן מניב מי שלא רוצה, שומעים הורדת ריבית, אז בכלל נדל"ן נשמע טוב עם הורדת ריבית, בלי קשר לתמחורים, אז גם לשם נכנס כסף, תשתיות, עוד לא שיקמנו את הצפון ואת הדרום, וריבית יורדת, זה גם עושה להם טוב, אז גם לשם אמור להיכנס כסף, כל הריטים כמו הג'נריישן והקיסטונים וכו', שזה תחנות כוח או אנרגיה מתחדשת, שגם זה עסק ממונף, וחסר חשמל, סתם היה מפגש עם מנכ"ל של חברה ציבורית היום, אז הביא לי את הנתון שרק בתחום הדאטה סנטר, כדי להבין, ישראל צריכה, אם היא רוצה להיות איזשהו גורם בעולם, היא צריכה להגיע ל2.5 ג'יגה של דאטה סנטרים. כרגע יש איזה 120 ג'יגה בעולם, צפוי לגדול בצורה משמעותית, וכיום יש בישראל 250 מגה דאטה סנטרים. עכשיו, דאטה סנטרים, אם הבנתי, עם דאטה סנטר של 2.5 ג'יגה, זה אומר שהכמות חשמל שהוא צריך 4 ג'יגה, ונתן איזה מונחים שנתיים. שורה תחתונה שאלתי אותו, עם כל הג'יגות האלה והמספרים שאתה אומר לי, מה זה אומר? כמה תחנות, כאילו, משק החשמל בעשור הקרוב, כמה חשמל הוא צריך לספק יותר? כמעט להכפיל את עצמו, זה אומר עוד איזה 13 תחנות כוח. עכשיו, זה פרויקטים שהם יקרים ועולים הרבה כסף, ועובדים במינוף גבוה, ולכן גם זה נהנה. אז יש הרבה מאוד דברים שנהנים ברמה האובייקטיבית. אז מהבחינה הזאת, אני אומר, הורדת ריבית, עכשיו, זה הורדת ריבית ראשונה, ואז יש את השאלה, רגע, זה ברור שזה לא הורדת ריבית האחרונה, וכשרואים איך השוק מתנהג להורדת ריביות, שאתה אומר, ובצדק, למה שאני אהיה האחרון שנכנס לשוק בתוך הורדת ריבית? כי אחרי ההורדה הזאת תבוא עוד הורדה, וכנראה עוד הורדה, וכנראה עוד הורדה, וכבר רואים איך כל הורדה כזו מתדלקת את השוק, אז זה נותן אינסנטיב עוד יותר גדול, ורואים שמי שלקח יותר סיכון, תחשבו על גופים שהפחיתו סיכון במניות בארץ, לא כנס לכל המוסדים, עד שולר זה ידוע שהוא פחות מניות בארץ מאחרים, ודעתי גם מור הפחיתו טיפה, או עוד גופים, אז פתאום הגופים שדווקא עם אחוז מניות יותר גבוה, גם בארץ כמו חברות הביטוח, גם אצלכם לדעתי, אתם בבתי השקעות, גם התשואות שהן יותר טובות, אז הם גם מגייסים את הכסף, כי מתחיל פה תהליך שלם, שלאו דווקא משתלם להיות בריסק אוף, כלומר, מי שבדיעבד הוריד את הרגל מהר מדי מהגז, והפך להיות שמרן, במוסדיים ובקרנות נאמנות, פשוט במבחן המציאות עשה הרבה פחות טוב, והכסף כבר לא זורם אליו. נכון. אני רוצה להוסיף פה מידעים חשובים, אנחנו הופכים היום את הסדר, עומר, את פינת המכפילים, נראה לי נעשה בסיום כבר, גלשנו עמוק לתוך.
אני רוצה להוסיף משהו, הודעת בנק ישראל סביב הורדת הריבית השבוע, היו בה שני מסרים מאוד חשובים בעיניי חיוביים, לא פחות מעצם ירידת הריבית. הראשון זה, נקרא לזה הכרזת מותה הרשמית של האינפלציה, זאת אומרת ההתייחסות לזה שזה תם ונשלם הבעיה הזאת, או לפחות בטווח הנראה לעין. והשנייה הייתה הנושא של לא של האינפלציה, אלא של הצמיחה, שהוא מאוד מאוד אופטימי. אני מזכיר שהתחזיות של מיטב, דיברנו על זה במשדר האחרון פה, אולי הסמן הכי אופטימי בשוק לצמיחה בישראל, 6% בשנת 26. טווח התחזיות השנה הוא עצום, הוא נע בין 3.3 ל-6% בין הגופים השונים, האוצר ובנק ישראל היו באזור ה-5%, 4.9 נדמה לי, אז נשמע שבנק ישראל אופטימי, גם על הצמיחה של המשק, משנת ריבאונד ומלחמה ככה סיסית, אחרי ש-25 הייתה קצת יותר, נקרא לזה חלשה, בפרמטר הזה שנקרא צמיחה, ובהחלט זה נראית כמו שנה מצוינת, רק שוב, כמו שאתם מכירים את דעתי לגבי מניות ספציפיות, שהרבה פעמים מדברת על ההבדל שבין חברה טובה למניה טובה, עלול להיות גם מצב שבו הכלכלה הישראלית תהיה מצוינת השנה, זה לא עלול, זה עשוי, זה מצוין שזה יקרה, וזה כנראה גם באמת יקרה, אבל לא בהכרח ששוק המניות, למרות הפתיחה החגיגית והסוערת בשבוע הראשון, לא בהכרח שזה ישר קו, כי תזכרו שבורסת זה ציפיות קדימה, ויש עוד גורמים שמשפיעים, וזה לא דווקא רק מה קורה ב-26, אלא מה יקרה ב-27, 8, 9, ואני מזכיר שזה גם שנת בחירות, אז לא שהבחירות משפיעות יותר מדי על בורסות, אבל זה עוד איזה פרמטר פה במשוואה. דווקא הבחירות בארץ הפעם יהיו יותר רגשיות, אני אקרא לזה... לא, בחירות אף פעם לא, הן תמיד רגשיות ולא משפיעות מאוד על שוק ההון, עברנו כבר מספיק מערכות כדי, ועשינו משדרים שלמים על להסביר לכם למה הבחירות אבל תחושתי זה מאוד רגשי הפעם, אבל בסדר. ברור, אני מסכים, סופר רגשי, אני רק אומר, זה לא... אבל אני רוצה לתת את התחזית כדי כן, כי תמיד שיש עליות, התחושה היא בועה רגע. ואני רוצה כן להמשיך רגע את התחזית האופטימית, שאני רוצה לתת רגע תחילת השנה, וגם לתת פה את מה הסכנה. הסכנה שבדרך כלל שוק ההון הוא נע במטוטלת, שהיה פסימיות שבדיעבד היום ברור לכולם, במבחן המציאות, 2022-2023, אנשים פשוט טעו. הם חשבו שישראל במקום מאוד לא טוב, והמכפילים פה שיקפו מכפילים מאוד נמוכים, בנקים פחות מההון העצמי, ואז יש את הנקודה איפה זה נכון, חלק מהעלייה היא פשוט חזרה אל הממוצע, אבל בדרך כלל זה לא עובד ככה. בדרך כלל, כששוק הוא נע מ-under valuation ל-over valuation. מה הכוונה? לוואליואציות שהן פשוט גבוהות מדי, מה שנקרא התפתחות של בועה או אופוריה, או כבר אף אחד לא שואל להגיד מה לא מסתדר פה. הנקודה היא שכרגע, שאני מסתכל על המכפילים של תל אביב 35, שזה 17, או תל אביב 60 הוא ב-15 בכלל, ותל אביב 90 הוא ב-20, וזה מכפיל נוכחי, וזה מכפיל שהוא כמו אירופה הנוכחי, ועם כל הכבוד אירופה פחות צומחת, פחות מיפן, פחות מהודו, אגב, פחות מאירופה גם, צריך להגיד את זה אם תסתכל תל אביב 35, כי הוא המסה הקריטית, והחליט הנסדק הוא כמעט חצי ממנו, אז כביכול המכפילים פה הם לא כל כך מנופחים, וזה נוכחיים. עכשיו, פשוט אני רק אומר, בוא נראה מה יהיה לנו בשנה הקרובה. אי אפשר להשאיר דירוג של ישראל, לא להעלות אותו, כשאין סיכוי שהסקטור העסקי עושה כל כך טוב, והכנסות המדינה ממיסים לא יפתיעו. אני אומר לכם, מה שסמוטריץ' כאילו צחקו עליו עם הגירעון, התברר שעוד הגירעון יהיה יותר נמוך. הכנסות המדינה השנה ממיסים יפתיעו. סקטור עסקי טוב, צריכה טובה, ותזכרו זה גם על מע"מ יותר גבוה, ועל עוד דברים, מס חברות יהיה מצוין מהבחינה הזאת, ולכן הגירעון נמוך, בורסה טובה מאוד כבר
הרבה, אין אבטלה, סיכונים שכאילו כבר אומרים גם חברות הדירוג, עלייה דירוג. שימו לב, אג"ח מדינת ישראל ארוך, 3.88. זה אומר שהאלטרנטיבה למניות היא פחות טובה, מרווחים בתחום הקונצרני הם נמוכים. זה לא שאתה אומר, אוקיי, אני 3.88 זה אג"ח מדינת ישראל, אז אני אקנה אג"ח בנק לאומי, אני אקבל 5. לא. אתם תקנו אג"ח בנק לאומי, אתם תקבלו 0.5% יותר. כאילו, המרווחים הם נמוכים. זה אומר שגם לסקטור של האג"חים הקונצרניים, בטח לחברות הבטוחות הם נמוכים, וגם החברות הלא בטוחות הם כבר לא כל כך גבוהים. לדעתי, אם באמת הנגיד שם ייבחר בארצות הברית ויהיה כמה הורדות ריבית, הנגיד בישראל הוא יצטרך להוריד את הריבית יותר ממה שהוא חושב, כי אזור השלוש, הוא לא רוצה לראות את הדולר ב-2.7, אוקיי, או ב-2.8 או ב-2.9, ומה לעשות פשוט, יש המון ביקוש. גם לא כל כך בא לו לקנות דולרים, זאת האמת, זאת אומרת, הוא עלול להיאלץ לקנות דולרים להתערב בשוק המטח, אבל אם הוא היה יכול לא לקנות דולרים, בטח כשיש לו כבר יתרות של איזה 230-40 מיליארד דולר בקופה, לא זוכר את הסכום המדויק, אז ברור שהוא היה מעדיף להימנע מזה. אבל אני שוב חוזר לעניין הזה אז שימו לב כמה הודות טובות, וזה עוד לפני כל מיני, כאילו, הנושא של ונצואלה, אני רק חייב להכניס אותו, כי זה היה בכל הכותרות, הסרט ג'יימס בונדי הוליוודי המטורף הזה, שנכנסים ומוציאים את הראש ממשלה, אני בטוח שפוטין ראה את זה, ונחמץ ליבו, כמה הוא לא הצליח לעשות את זה לזלנסקי. אגב, בסוגיה הסינית, ניסיתי לחשוב, האם זה כאילו, הסינים אומרים, יאללה, בוא נעשה את זה מחר. זה כאילו, טיואן, כן. יום אחד וזהו, ונצואלה היא ליטרלי אמריקאית. הוא גם לא אמר כובשים מחליפים, אנחנו ננהל את ונצואלה. הנפט שלנו, אחרי חברות אמריקאית, כל הסיפור שם שחברות אמריקאית השקיעו את הנפט, והוא מתפוצץ על זה שזה בסוף הלך לסינים, וזה הלך חלק בלי הרוג אחד. זה כאילו, באמת היה זה. עכשיו, למה זה טוב, כאילו טוב? אחד, זה טוב לחברות הנפט האמריקאיות, כי מישהו צריך לפתח את כל המכרות הזה. שתיים, זה גם דיפלציוני. כי תחשבו שעכשיו מבינים, רגע, הולך להיות עוד סופליי גדול של נפט, אז זה שומר על מחיר הנפט יותר זול. שימו לב, השוק הישראלי טס, אבל חברה כמו נביטס או דברים כאלה דווקא ירדה, כלומר, הנושא של נפט, רק כדי להבין, זה העתודות שם של הנפט, זה מספר דמיוני כזה, שיש לו רק סעודיה, ומן הסתם חברות אמריקאיות ייהנו מזה, וגם זה בוונצואלה, זה קצת מרגיש לי, אולי אני טועה, אבל זה קצת מרגיש לי, שישראל, שכבר הרבה מאוד זמן נתפסה כמין להיות נטל עליה, שביבי וטראמפ החברים הכי טובים, וטראמפ הוא שוטר שיודע לתת נבוט, מה זה נבוט, הוכיח בזה, אז פתאום ישראל יהיה די טוב שכאילו להודים כנגד פקיסטן, וישראל יהיה די טוב ליוונים, כלומר, גם ישראל נתפסת כאילו במידה מסוימת, כשהיחסים בין ישראל לארצות הברית מאוד קרובים, וארצות הברית היא מטילת אימה במקרה, אז זה גם, זה מתווסף הכל עוד, זה עוד קליפה ועוד קליפה ועוד קליפה שמסתדר לסיפור הישראלי, וזה לפני כל הדברים הטובים שאמורים לקרות בטווח זמן, לדעתי שהחצי שנה הקרובה. לא. לא שומעים. אז נכון? עכשיו שומעים, יאללה. אוקיי, ניסיתי, טוב, אז זה לא עובד עם המיקרופון, אז נשאר בלי. תראה, אני מסכים קודם כל לגבי השינויים הגיאופוליטיים מוונצואלה לאיראן וכולי, ברובם כנראה יכולים להיות מבורכים, למעט חלילה תרחיש סין טיואן, שאם סין תקבל אומץ בעקבות המהלכים של טראמפ, בוונצואלה, אולי מחר קולומביה, מחרתיים איראן, אז יכול להיות שהם יהיו זה. כן, תשימו לב לאיראן עצמאית, כבר עיר אחת כבר נכבשה במרכאות על ידי המפגינים, המורדים, בוא נראה אם זה מתפתח באמת לכל איראן, זה יכול ליפול שם גם בלי עזרה של טראמפ, הוא אפילו מקצת עזרה שלו, שהוא כבר אמר לפני כמה ימים שהם עוקבים וכולי, ואם צריך הם גם לא יססו להתערב שם, זה לכשעצמו נותן רוח גבית למפגינים, וכמובן יכול לעשות את השינוי, בוא נראה. מה שבטוח זה
זה כמובן דברים שהם ברובם טובים לשוקי מניות, אבל צריך לזכור שרמת התמחור, אני מצטער להיות קצת פארטי פופר כמו שאומרים, לא רוצה להרוס חגיגות, זה לא שאני לא אופטימי, הבנתם את זה, אני הרבה יותר אופטימי על הכלכלה מאשר על שוקי המניות, ה-S&P לא הפך להיות זול יותר השבוע, וגם תל אביב כמובן שלא, עם פתיחה כזאת סוערת חיובית לשווקים, אז אתם מכירים את עמדתי לא לתמחר יותר מדי, לא צריכה לתזמן שווקים, זה לא עמדתי, זה מדעי, זה לא אני המצאתי, שזה פשוט לא עובד, אבל כן באופן כללי, לא בטוח שזו תקופה קצת להקטין סיכון, לא בצורה מהותית, ושתיים, בתוך הסיכון הזה, קצת לעשות שינוי בתיק, אני שב ומזכיר כמו קאטו הזקן את הסיפור של בורסות אסיה, תלמדו, תכירו, אני חושב שהמשקל שלהם בתיקי השקעות הישראלים ממוצעים הרבה יותר מדי נמוך, שלא לומר בהרבה מקרים לא קיים בכלל, אני יכול להגיד שאנחנו משקיעים במקומות האלה, וזה עזר לנו בצורות, ואני חושב שכל אחד צריך קצת להכיר את השווקים של אסיה, ואסיה זה לא מקשה אחת, אין, סין לא דומה להודו, ויפן לא דומה להודו ולסין, ובורסות דרום מזרח אסיה, זה גם סיפור בפני עצמו של צמיחה, גם דמוגרפית וגם כלכלית אדירה, אז אני באמת מציע לכם לגלות את הבורסות האלה, וגם אירופה, לא להספיד, תזכרו שוב את הפער לפעמים בין כלכלה לבין בורסה, במיוחד בגלל תמחור, סך הכל היא לא נראית רע במיוחד היום, הכלכלה האירופאית לא, בוא נגיד לא כזה גרוע כמו שהעולם חושב, נכון, יותר מניות ערך, יותר תעשייה מסורתית, אבל זה לא בהכרח דבר רע להסיט קצת מניות היום מטכנולוגיה, לכיוון חברות הערך, שזה תעשייה מסורתית, בחלק מהמקומות גם פיננסים, תלוי איפה יש מקומות שלא הייתי מתקדם. אני רוצה רק שני דברים. אחד, תזכרו שמה שאבנר עושה, הרבה אנשים עושים. כלומר, שומעים אותי טוב? כי אני תצמיד שומעים מצוין. הבנתי. כלומר, כשיש עליות, נקודת המצב שאנשים לפעמים מצמצמים. הנקודה היא כזאת, אם הרבה אנשים צמצמו והשוק המשיך לעלות, זה אומר שכשיהיה תיקון, יהיה הרבה אנשים שירצו לקנות בחזרה, ואני הייתי בסוף שבוע באיזה ריטריט, ביחד עם אשתי, כל מיני הרצאות, מעניין מאוד, אגב חיים שפירא נתן הרצאה מעולה, ובהרצאה הוא הציג שישראל היא המקום השמיני בעולם ברמת העושר, ואז שמראים את זה לישראלים, אז הישראלים אומרים, כן, אבל זה בטח סקר מוטה, כי איך זה יכול להיות שישראל היא שמינית בזה. אבל מי שעושה את הסקר הזה... עושר באלף או בעין אומר? לא, עושר באלף. אוקיי. מבחינת מאושרים. ורק מי שעושה את זה, את הסקר הזה, זה האירופאים, והם לא בדיוק ידועים כחובבי ציון, אוקיי? שיש להם אינטרס להטות את ישראל. כי בישראל יש יחסי משפחה, שנגיד בארצות הברית אין כזה דבר, ומשפחה היא דבר חשוב, כלומר בארצות הברית רואים את זה בטנקסגיבן, אוקיי? ומזג אוויר ואוכל ועוד כל מיני דברים, ואיכות קשרים, ולא משנה. אבל נקודה, בתוך הריטריט, עוד היו כמה אנשים ששומעים את הפודקאסט שלנו, אגב, אז באו ודיברו איתי, והפתעתי, אבל לא שומעים אדוקים כמו מי שפה, אז שומעים אחת, וחלקם, הם עדיין בכלל עם 100% מהכסף בפיקדון. כלומר, ואני רק אומר, בגלל זה... דיברנו במשטר הקודם, אומר, על טריליון שקלים. בפיקדון זמן קצר, לא כולל פיקדון חוזר, לא פחק... לזמן קצר, ובעובר עכשיו טריליון, שביעית מהכסף של אזרחי ישראל. טריליון, רק כדי... 7 טריליון, זה סך הנכסים של הציבור, שביעית מזה, בפיקדון, עוד חצי טריליון, 422 בעוש. עובר לשם, במקם, כאילו... יש אינסוף כסף, כלומר צריך לזכור, גם אם אתם חושבים הרבה, דווקא מי שנמצא בתוך שוק ההון, וזה הטעות של החבר'ה משוק ההון, שלפעמים מוכרים מוקדם מדי, נגיד, זה אבנר, יש לו הטיית עיגון. מה זה הטיית העיגון? זאת אומרת שהוא זוכר איפה הייתה המניה, ושהיא עלתה ובטווח קצר, זאת אומרת, אוקיי, על פניו, יש שתי אפשרויות, או שאני דווקא מבין שוק שאני טעיתי, ולא קניתי מספיק, ואז אנשים לא אוהבים להרגיש פחות חכמים, אז הוא אומר לעצמו, לא, השוק יקר, אני שמרן, השוק התייקר, השוק זה, אני מנהל סיכונים נכון, ואז אבנר נשמע מאוד מאוד חכם. הנקודה היא שחלק מהכסף זה פשוט, אמא, בא למישהו לאמא שלה, שהיא לא מבינה כלום בהשקעות, אמא, הקרן השתלמות שלי עשתה
לא יודע מה, 15% זה מסלול כללי, או 50 זה מסלול מניות ישראל, את קיבלת ב4 פיקדון, תכניסי כסף. כלומר, חלק מזרימת הכסף לשוק, היא לפעמים של הורה בא להגיד, לאו דווקא כולם הולכים, יש המון המון כסף, אתם לא מבינים, למי שבתוך השוק, גם לי היה קשה לקבל את זה, כמות הכסף, אני לפעמים נתקל בלקוחות חדשים, שאני לא מבין איך בן אדם ישב, במשך המון שנים, עם סכומי כסף עצומים, בפקדונות, כולל בריבית אפס, וזה לאט לאט מפשיר לכיוון המניות, שלא לדבר על המגה סייקל הבין דורי, שהדור הצעיר משקיע הרבה יותר במניות. עכשיו, למה אני אומר את כל הדבר הזה? בקלות, אני רק אומר, שוק שהוא מתומחר, ועדיין אני חושב, שגם אם משווים, כביכול ניקח את סקטור הבנקים כדוגמה, כי זה דוגמה לסקטור שנפגע בהרימת ריבית, ועשה תשואה מאוד מאוד גבוהה, ונמצא במכפילי הון הכי גבוהים שלו ברמה ההיסטורית. אז אומרים, רגע, זה סקטור שכביכול צריך לברוח ממנו, גם הריבית יורדת, זה רע לסקטור הבנקאות, וגם המכפיל הון שלו מאוד גבוה ברמה ההיסטורית, וגם וגם וגם, ועדיין שאני משווה את בנק לאומי כדוגמה, שכביכול הוא לא אמור להיות אטרקטיבי, ועדיין אני משווה אותו, שהוא שווה 108 מיליארד, ומייצר בערך 10 מיליארד, כלומר מכפיל רווח 11, עם צורת דיבידנד של קרוב ל5, שרק הצורת דיבידנד גבוהה מצורת האג"ח של בנק לאומי, אז עדיין מניות, גם מבחינת תמחורית, זה טווח קצר, בינוני, ארוך, ימינה, שמאלה, לפני זרימת הכספים, עדיין עושה לי יותר היגיון מאשר אג"חים. כלומר, אני אפילו לא יכול להגיד שהתקרבנו בכלל לתמחור האופוריה. כלומר, אין ספק שהשוק עלה מאוד מאוד חזק, אבל האם תמחורית אנחנו באופוריה? האם בנק לאומי או בנק פועלים במכפיל 11 על הרווח, עם צורת דיבידנד של 5%, בהשוואה ל-3.88 אג"ח מדינה ל10 שנים, זה תמחור של בועה? התשובה היא בין לא, ללא עם סימן קריאה. כלומר, אני חושב שכל מי שחושב שאנחנו כבר בבועה, הוא עושה לעצמו, או אם הוא בתחום, לקוחותיו, נזק. אני חושב שאנחנו בטרנד מאוד חזק, שיכול להיות יותר עוצמתי בהמשך וכו', אנחנו עדיין לא בפקפוק, אין ספק שאבל עקרונית, וזה תמיד נכון, ככל שהשוק התחיל להגיע למכפילים יותר נדיבים, או דברים כאלה, והולך חזק, אפשר לגרוף קצת כסף הביתה, זה רק לא אומר, ונתקלתי בהמון אנשים שגם אמרו את זה שנה שעברה, כשהשוק עלה 20%, אמרו, מה עלה כבר 20%, זה, לקחו כסף הביתה, זה לא אומר שהם יצליחו להחזיר אותו אי פעם לשוק, אני לא בטוח שמי שמחר שנה שעברה בפלוס 20, יזכה לראות, נגיד הוא בן 60, יזכה לראות עד גיל 100, הוא כבר, לדעתי, הוא כבר לא יראה במהלך כל ימי חייו, את השוק בנקודה שהוא מחר. כלומר, גם אם יהיה תיקון, הוא כנראה יקנה, גם אם יהיה תיקון עכשיו של 20%, של 25%, אני לא בטוח שהוא יזכה, נגיד הוא מחר את בנק לאומי, אחרי שזה עלה סתם ל-90 מיליארד או ל-80 מיליארד, קנה אותו ב-40 מיליארד, עשה 100% על הכסף, מתוך הנחה שהשוק יתקן. אני לא בטוח שאותו בן אדם שמחר, אי פעם יזכה לראות את הנייר הזה, באותו שער שהוא מחר. כלומר, גם לפעמים שאנחנו מוכרים... סטטיסטית אתה צודק, סביר שהוא לא יראה, אני רואה את זה כל הזמן, הבוקר התקשרה אליי מישהי שהיא כזה ידידת משפחה, וסיפרה לי שהיא כבר 20 שנה, מ-2008 מחוץ לשוק, והיא נולדה בבית שדווקא משקיע בניירות ערך, ואבא שלה היה כזה שחקן בשוק, והיא פשוט יושבת מאז בין עו"ש לכספיות, וכאילו אוכלת את הלב ושואלת את עצמה אם עכשיו זה בכל זאת כדאי לה כבר להיכנס, או שאולי עדיף כבר שהיא תשכח מבורסה לנצח, היא בת 65, היא לא ילדונת, והיא אומרת לעצמה, אוקיי, אולי כבר פספסתי, אולי זה כבר לא הזמן. יש אנשים שדיברנו על זה, אותם 1.5 טריליון או יותר שקלים, יותר מרבע מהכסף. לא כולל מקם, שליש מהכסף במדינה, אנשים לא מבינים, זה שליש, יושב במקם, פקדונות, אג"ח מדינה יותר, כמעט 40%, זה סכומים שכאילו, אם גרגר משם הולך, ממשיך לתדלק את השוק, אז השוק יכול גם לדפוק עוד, השנה גם 30%. אני רק רוצה טיפה לסייג את העניין הזה אנחנו מדברים כל הזמן על השליש הזה,
צריך להפריד בתוכו, כי גם למשקיע של 80% מניות, שלא היית מתייחס אליו כמשקיע שלא מבין, כן, אז יש עדיין 20% מהכסף שלו אולי בדברים סולידיים, וטוב שכך, וה-20% האלה זה חלק מאותה מכ"מים. איפה הבעיה שלי? שיש כסף פיקדון לזמן קצר, וכסף שהוא בעובר ושב, אז זה אין מחלוקת, אותם 1.4 טריליון, שזה בערך 20% מאזרחי ישראל, מהכסף של אזרחי ישראל, זה באמת כבר מוקצן, ושם הוא לא אמור להיות. לכל הפחות בקרן כספית, או בדברים אחרים סולידיים, לא אמור לשבת, בטח לא בעובר ושב עם אפס ריבית. ויכול להיות שגם נגיע לעולם, יש איזו תזה כזאת, אוקיי, של עולם, שמראש המכפילים שהוא התייצב עליהם, הם יותר גבוהים היסטורית מהמכפילים של העבר, וזה מחלק לשלוש סיבות. הסיבה הראשונה היא, אמיתי, ככל שתוחלת, הרי תחשבו, השקעות לטווח ארוך צריכות להיות במניות. השקעות לטווח קצר, בוא נגיד פיקדון, נפשט את זה. נגיד, בוא נתעלם מזה שיש ביטקוין ויש נדל"ן ויש שום דבר אחר, מניות ואג"ח. עכשיו, בעולם של תוחלת חיים גיל 70, שהוא היה פעם, בן אדם בן 60 היה נגיד צריך להיות, לא יודע מה, 20% מניות, 80% אג"ח. כי אומר, וואלה, יש לי 10 שנים, אני צריך להיות סולידי. היום בן אדם בן 60, חלקם יגיעו לגיל 100 פלוס. זה אומר שבגיל 60, 3/4 מהכסף שלו, מיועד לטווח, או 70% מהכסף, של יותר מ10 שנים. כלומר, אמיתי היום בן אדם בן 60, בטעות אם הוא הגיע לגיל 90, מה יהיה? מה יהיה? אם הוא בן 60? זה עוד 30 שנה. מה קשור פיקדון עכשיו? זה אומר שבן אדם בן 60, צריך להיות אולי 50% מניות, 55, ככל שתוחלת החיים עולה, זה עוד יותר מקצין. והדור המבוגר הבין את זה, והדור הצעיר בכלל יודע מה הוא רוצה, כאילו, מאג"ח היום, בילד בן 30, שהם פיקדון בצבא, השתחררו משקיעים במניות. עכשיו, שהביקוש עולה, ויכול להיות שנתרגל לרמת מחיר. הרי הפעם מניות באופן כללי היה פריבילגיה של עשירים. או לא רוצה פריבילגיה, היה תחום של יותר בעלי ממון. ככל שהדאטה, שיש ChatGPT, שיש ג'ימיני, שיש את הפודקאסט שאבנר פה איתכם נותן את פניני החוכמה שלו, אז ככל שיש דברים האלה, הידע מתפשט, וכשהידע מתפשט, גם יש יותר בסיס לקוחות הרבה יותר גדול לשוק המניות, וכביכול מי שלא יתפוס את ההתחלה של זה, הוא יצטרך להצטרף במכפילים הרבה יותר גבוהים, או שהמחירים יהיו הרבה יותר יקרים. אז זה תזת הלונג, הורדת הריבית בישראל שתימשך יותר ממה שמצופה, גירעון עמוק, העלאת דירוג, כניסה מאוד חזקה גם בקרנות נאמנות, גם בפנסיה, רווחיות שיא בחברות, עסקאות נשק נוספות שבכלל לא התחלנו לראות את העסקאות של החץ ועוד דברים, כלומר גם שזה יגבר. קיצר, זה התזת לונג. הסיכון, כניסה לאופוריה, שאנשים מפסיקים לפקפק כבר במכפילים, וזה המשחק, זה הרי כיסאות העדין, אני לא חושב שאנחנו בתוך האופוריה עדיין. לא, אז אני רוצה להוסיף לך עוד דבר, עוד פרמטר, וזה שיעור החדירה מלכתחילה. זה אמנם לא נתון עדכני, נדמה לי שהוא נכון לסוף 24, והוא בטוח ישתפר ב-25, אבל שיעור החדירה של אנשים שסוחרים לעצמם במניות היום, שמחזיקים מניות ישירות, הוא רק 23% בישראל, בארצות הברית הוא 63%, באירופה נדמה לי 50 וכמה אחוזים, כלומר למרות שמשקיעים ישראלים יותר ויותר נכנסים גם למניות במישרין, מעבר למה שיש להם מניות במסלולים בקופות גמל, פנסיה וכו', הוא גם עדיין יש לו לאן לעלות, זה עוד דבר לחיוב. כמובן הורדת הריבית זה לב האירוע שלנו במשדר הערב, ברור שהיא משהו שהוא חיובי למניות, למרות שאני חייב להגיד, תתפלאו לראות שיש גרפים, זאת אומרת, אם תסתכלו על ההיסטוריה, יש תקופות שגם בעליית ריבית היו עליות יפות מאוד בשוק המניות, זה לא תמיד אחד לאחד, ויש כמובן מצבים הפוכים שירידת ריבית ועדיין בורסות קרסו. רונן להב מזכיר לנו בצדק את המושג ברבור שחור, דיברנו עליו גם בשבוע שעבר, יש גם ברבורים שחורים, זה אותם אירועים שלא ניתן לצפות ועלולים להגיע אלינו,
ויש גם ברבורים שהם יותר לבנים או יותר ניתנים לצפייה, כמו תיאורטית סין טיואן. סין טיואן, או- זה כאילו נקודה. או עוד סיבוב שלנו עם איראן, זה לא איזה משהו מופרך, יש איזו התכנות לא נמוכה. אז יש גם את הדברים האלה, ויש עוד כל מיני, לא יודע, מחר תבוא מגיפה וזה, סליחה שזה, אי אפשר לדעת. ותזכרו גם עוד דבר, לקראת סיום, לפני שאני אגיד כמה מילים גם על הריבית. בכל עשור יש לנו כ3 שנים רעות, שליליות של תשואה שלילית בשוק המניות. אחת מאותן 3 שנים היא גם שנה רעה במיוחד, לא מינוס 7%, אלא נניח מינוס 27%. 20%, כן. ואני אומר את זה כדי שתזכרו שבהחלט אחרי רלי כזה יכול להיות גם שנה לא טובה, למרות שהיא כאמור התחילה מצוין. דבר נוסף שאני רוצה להגיד באותו הקשר זה לפני סוגיית התזמון, כמובן גם בכל שנה יש בהתאמה, כן, כמה חודשים רעים ותקופות של ירידות חדות, היה לנו את זה רק להזכירכם רק לפני 8-9 חודשים, הסיפור של מכסים, שהפיל את הבורסות במרץ 25 ו-15-20%, אוקיי, דברים האלה קורים, ובכל זאת השנה נגמרה בוננזה, שנת 25, עוד מוקדם לדעת איך זאת תיגמר, אבל עוד דבר אחד זה ההתכנסות לממוצעים, מניות ספציפיות אין להם נטייה כל כך להתכנס לממוצע, כלומר זה שקניתם מניה שעלתה פי 4 בחצי שנה האחרונה או בשנתיים האחרונות, לא מעלה משמעותית ההסתברות שהיא תרד או תעשה ביצועי חסר, לעומת מניה שנגיד הייתה ללא שינוי ב3 שנים האחרונות. נכון, קשה במניה אבל במדדים קצת בשונה ממניות יש כן נטייה יותר להתכנס לממוצע, כלומר אם S&P עלה נניח ב5 שנים האחרונות, לא בדקתי, אבל באזור ה-13-14%, ובממוצע היסטורי שלו 10%, יש התכנות לא נמוכה שב5 שנים הקרובות הוא יעשה רק נניח 6-7% ממוצע לשנה, כמובן עם תנודתיות גדולה, אבל כדי להגיע לממוצע הזה ההיסטורי של 10%. וזה דבר שכמובן מפעיל קצת משקולת, נקרא לזה, על שוקי המניות, בטח אחרי שנה בוננזית כזאת. שוב, שלא תבינו שאני פסימי, אבל אני בהחלט קצת חושש, אני לא רוצה לייפות את התמונה, אני חושב שהפיזור היום חשוב מאי פעם, אני חושב שאנחנו קצת חוזרים לפרקים קצרים, לתקופות של סטוק פיקינג יכול להיות יותר אפקטיבי מאשר בחירה של מניות ספציפיות, לעומת בחירה של מדדים, שבדרך כלל זה לא עובד כמו שאתם יודעים, אבל יש פה ענפים שלמים שהיום הייתי מפחד לגעת בהם, אני אתן דוגמה, מניות הנדל"ן שטסו לשמיים בימים האחרונים בעקבות הורדות הריבית, אני לא בטוח שזה עד כדי כך מוצדק אל מול משבר שמתהווה כרגע בשוק הנדל"ן למגורים, אני מדבר על הנדל"ן למגורים, לא על עזריאלי וחברות נדל"ן מניב, לדוגמה, אוקיי, אז צריך נורא גם להיות סלקטיבי, גם הצמיחה השנה, שאני מאוד אופטימי לגבי, הבנתם את זה, צמיחה של 6% שאני צופה, אנחנו במיטב צופים ל-26, זה אחד הנתונים הכי חזקים בעשור או שניים האחרונים, זו צמיחה שהיא תהיה סלקטיבית, כלומר יהיו חברות שיצמחו דרמטית מעל המספר 6, והרבה עסקים שמצבם לא הולך להיות להיט בשנת 26. ולכן אני רק אומר, צריך קצת להיזהר עם אופוריה, ועם הנחות עבודה שהחגיגה הזאת תמשיך השנה. יש עוד שווקים, כמו שאמרתי, שאתם צריכים לגוון בתיק ההשקעות כמו אסיה ואירופה, ולא רק S&P בישראל. ואם אני מסכם עוד כמה מילים אחרונות על הריבית, אני מודה, גם אני כמו 90% מהשוק הופתענו אתמול, שלשום, כשהנגיד הוריד את הריבית, במיוחד שהוא עצמו יצר ציפיות קצת הפוכות בהודעות, בדיווחים הקודמים, ואין ספק שבכל מקרה הריבית בדרך לרדת, ובראייה אסטרטגית זה לא נורא חשוב הקצב, אם הוא יוריד עוד 2 הורדות ב-26, או רק 1 או 3, בסדר? זה לא מהותי. בסוף, הכיוון הוא מהותי, והכיוון הוא חיובי, והריבית בשנתיים הקרובות תרד משמעותית. אני רוצה רק להוסיף על האירוע חלק אולי ראו, חלק לא, אני פשוט נרדמתי על הספה בגלל אתמול. תזכור שנגמר לנו הזמן, אז תשתדל גם לסכם לנו את האירוע. יש כנס בווגאס, שנקרא CES, אגב ממליץ להגיע פעם לכל אחד לכנס. ספר להם משפט על הכנס החשוב הזה, כן. CES זה כאילו, החברות מציגות כל החידושים, ויש אינסוף דוכנים, זה כאילו, ממש כנס מגניב. ואני הייתי פעם אחת בווגאס,
וג'נסן, כמו כוכב רוק, גם עשה שם את מנכ"ל נאום NVIDIA, NVIDIA, שהוא תגיד, כאילו, כולם ג'נסן מנכ"ל מכירים אותו. NVIDIA, אח ואומר, שלך. יש פה 1,000 בחדר, ועוד 4,000 בלמעלה, ועוד כמה מיליונים שצופים בזה בנאום, ומלא יוטיוברים שגם, ואז מנתחים את זה. ובגדול, אני אגיד לכם מה הוא אומר, ומי שמקבל את התזה הזאת, באופן כללי, רגע, נעלה 30, עזבו את הימים האחרונים, זה כן מאוד אופטימי, שהעשור האחרון יהיה, הקרוב יהיה טוב. מה הוא בעצם אומר? הוא אומר כמה דברים. אחד, היעילות, הבלקוול החדש, מייצר הרבה יותר טוקנים. אבל הוא אומר, עד עכשיו חשבו על AI כמשהו קלאוד, כ-ChatGPT, וה-Gemini. ואז באמת במוח אתה אומר, טוב, כמה זה כבר יכול להוסיף פריון? זה כאילו, זה נחמד, זה משפר, זה אחלה, זה קוד, זה וייב קודים וכו'. הוא דיבר לא מעט על ההיבט הפיזי, כלומר, הוא הראה את הנושא של ערך רכבים אוטונומיים נוסעים, וממש דיבר על זה, היה לו איזה פרויקט עם מרצדס, שזה הרכב הבטוח ביותר בעולם, האוטונומי שזה מייצר, ובכלל הם בנו שם רשת בכל תחום, כמו חברת קלאוד, שכל התקיות, תחשבו, הוא אומר, יש לכם את כל הדאטה על לעשות רכב אוטונומי, או על הגנום האנושי והכל, באופן סורס, כל חברה יכולה לגשת, לקחת את כל הדאטה הזה, מאיפה הוא הגיע, כלומר, גם איך חשפו אותו, יש שם את כל המידע, אופני, כדי שתוכלו לבנות על זה עסקים, תחשבו איזה פעולה הזאת, מן הסתם הוא לא עושה את זה משמיים, אבל הוא הבין את הקטע של השיתוף פעולה, בקטע, אני מביא את זה בחינם, ובסוף יקנו את הצ'יפים של NVIDIA, אבל הוא אמר, אנחנו בדרך לעשור שבו, קודם כל הוא דיבר הרבה על הפיזי, על הרכב האוטונומי, על רובוטים, רובוטיקה, תחשבו כמה זה מוזיל את עלויות הייצור של רכב, מפעלים, כאילו, עכשיו, למה אני כל כך מדגיש את זה? כי בסוף, פריון הוא הפקטור כמעט המרכזי על מניות. תחשבו שעם מיטב וחברה ציבורית, או אינבסטור חברה פרטית, אבל לא משנים, על אותם כמות עובדים, או בנק לאומי, זו דוגמה טובה, על אותם כמות עובדים אפשר לטפל ביותר לקוחות, או ביותר כסף, אז שולי הרווח מתפוצצים, אין מה לעשות, זה כאילו מתמטיקה, הכנסות עולות, הוצאות נשארות אותו דבר, זה מה שנקרא מינוף תפעולי, זה מה שנקרא פריון. והוא טוען שבגדול ממה שהוא אומר, אנחנו לפני פריון, אין מה לעשות, אם מגלים מחלות יותר מהר, אם מקבלים תשובות יותר מהר, וכו', ועולם הסופטוור, כלומר, מה המהפכה? אומר מהפכה, אם סופטוור פעם בנית הרבה, ויש לך סיילספורס, לא משנה מה, יש פה איזה אלמנט של תוכנות לומדות, שמשתפרות כל הזמן, קונספט קצת מורכב להבין, אבל בגדול, אם אני מבין את התזה שלו נכון, אז זה אומר שאנחנו לפני עשור של הרבה מאוד התפתחויות, שכל התפתחות כזאת היא מאוד מאוד דיפלציונית. אין מה לעשות, רכב אוטונומי זה דיפלציוני, רובוטיקה יותר טובה זה דיפלציוני. הדיפלציוני הזה אמור איכשהו להחליק את כל בעיית החוב של מדינות, או בצורה יותר טובה, לאפשר ריבית נמוכה למרות הדפסת הכסף, לשפר את שולי הרווח של חברות, חברות עם שולי רווח יותר גבוהות, באמת מצדיקות מכפילים יותר גבוהים, אני ממליץ לכם מדי פעם לשמוע אותו, כי לפעמים זה נורא אמורפי, וזה נשמע כמו בועה, מה שאתה אומר שאנווידיה מרוויחה כל כך הרבה כסף, אני לא מתרשם, אני חודק על אבנר, הוא אומר אנווידיה נראית לו יקרה, מאוד. ושיכנסו תחרות לדבר הזה, אני חושב שהיתרון התחרותי שלהם שם, היכולת לחכות את המוצר שלהם, הוא כל כך מורכב כרגע, ולכן יהיה להם שנים של צמיחה חזקה, ומכפיל היסטוריה יחסית נמוך, אבל באופן כללי, סתם נחמד, אתם מוזמנים. אומר, אתה יודע מה, אינפלציוני ולא דיפלציוני? מה? הפודקאסט שלנו, נגמר הזמן. אז נראה לי שהגיע הזמן להיפרד. הבנתם מה אנחנו חושבים. הריבית בכל מקרה טובה לשוק המניות, הירידה שלה, והיא כנראה
לא הולכת לעצור, הירידה לא הולכת לעצור בקרוב. שמעתם את נקרא לזה הסתייגויות שלי, ונראה לי שאנחנו פשוט נגיד תודה רבה לכולכם שהייתם איתנו, תודה לטובה שמענוב על ההפקה באולפן, ולשיר פלדמן על התמלול, ואנחנו ניפגש שבוע הבא, ושוב גם ב-26, תעשו טוב, זה יחזור עם ריבית ביג טיים, זה אני מבטיח, גם כשהריבית תרד זה עדיין ישתלם, לילה טוב.